פרס מולדובן נוסד בשנת 2009. המטרה הייתה לעודד חשיבה צבאית חדשה על ידי כתיבת ופרסום של ספרים והבאת רעיונות חדשים. Years ago, I had the impression that moral courage was a very rare item. Even it was very much needed to have people who show moral courage. And therefore, I introduced the prize to support people who were writing books, and especially about the very difficult situation between politics and military security in the country of Israel. Anytime you have negotiations, now listen, I worked 28 years in the Pentagon, in the White House, and all sorts of, to try to get them in America to understand a culture like this. ההלם של ה-7 באוקטובר וההתפתחויות השליליות בעולם, בקהילות היהודיות, אנטישמיות ואנטי-ציונות, הם הנביטו את השלב החדש של הפרס, להפוך את הפרס גם לבינלאומי. להציע את הפרס גם לכותבים שפרסמו באנגלית ספרים שעוסקים ותורמים ליכולת ההגנה והחשיבה האסטרטגית והצבאית בישראל. Well, my expectations are that it will continue and it will open and widen the dialogue between the politics and the security forces in Israel. אנחנו תורמים בהחלט לחשיבה הצבאית והביטחונית של ישראל. חשיבותו של הפרס כפולה. ראשית, הוא ייחודי בכך שהוא נותן במה לספרות מחקרית עדכנית וביקורתית, ולא רק להיסטוריה צבאית. במצב של ריבוי כתיבה בנושאי צבא וביטחון ומיעוט פרסים בנושא זה, יש לאיכות של הפרס חשיבות רבה. שנית, ברמה האישית, הפרס סייע לי לתרגם לאנגלית 2 מתוך 3 ספריי שזכו בפרסים. תודה. והמטרה של הפרס היא באמת מוגשמת.